לנתיבות ישראל י"ז. שורה 3. מסורת נאה. אנחנו מדברים על הלאומיות הישראלית. ומסבירים מה הטבע של עם ישראל. ואנחנו הסברנו שעם ישראל הוא עם לאומי, אבל גם כלל אנושי. ואנחנו לאומי בשביל, גם בשביל כלל אנושי. אפשר לקרוא לזה לב האומות, מוח האומות. מסורת נאה ומתאימה לזה. מסורת הכוונה דברי חז"ל. תשובת הגאונים, שערי תשובה סימן מ"ג לרב אי גאון, שבשעה שכבש יהושע את יריחו תיקן את תפילת השבח עלינו לשבח: אל היבדלנו משאר גוי הארצות ומשפחות האדמה, ותקווה לתקן עולם במלכות שדי, וכי יכירו וידעו כל יושבי תבל כי לך תרחק כל ברך, תישבע כל לשון, צורך ברך, כי המלכות שלך היא. דברי הימים ב' ב' ד'. זה אותו יהושע בן נון שכובש את ארץ ישראל, ואותו יהושע בן נון שמתקן, ושאנחנו, הוא מתקן עלינו לשבח, שאומר שני דברים: שלא עשינו גוי ארצות ולא עשינו נשורות עמה, שעושכם כנראהם גורלי חמותם, החמונם, שהם משתרבים וכולו. יחד עם זה, תפילה לתקן עולם במלכות שדי, שכל אומות העולם יתעלו, יתקדשו ויתרוממו. מלכות שלמה, נכונה, על כל ישראל. ויבן את בית השם, סליחה, מלכות שלמה, כי נכונה, התבססה, מבוססת על כל ישראל. ויבן את בית השם, שזה בית המקדש שלנו, אבל הבית הגדול לשם השם אלוקי ישראל ואלוקי כל הארץ. בית מקדש שלנו, אבל הוא גם מקרין על כל הארץ. אשר השמיים ושמי השמיים לא יכלכלו. ריבונו של עולם ומעל העולם, לפני העולם, מעל השמיים, הוא מתגלה לעם ישראל בבית המקדש, וגם
לאומות העולם. ובחנכו אותו, כששלמה המלך חנך את בית המקדש, במעמד כל ישראל נקלים ירושלים מכל הארץ, התפלל שיהיה השם אלוקיו עמו, לעשות משפט עבדו ומשפט עמו ישראל דבר יום ביומו, וגם הנוכרי אשר לא מעמך ישראל, למען דעת כל עמי הארץ, כי השם הוא אלוהים אין עוד. אתה רואה? הוא מתפלל עלינו ועל כל האנושות. זה שונה מכל הלאומיות של כל עם. לאומיות של כל עם היא מרוכזת בעם, ואצלנו לאומיות שמביא ברכה לאוכל העולם. אחר כך הנביאים כולם למקצועותיהם וסגנוניהם השונים בדבר השם בפיהם גם הם אומרים ככה, אור לגויים וכיתותו חרבות המליטים, המון פסוקים כלל אנושיים. אחר כך החכמים וכל גדול ישראל וכל העם וכל ארצות פזוריו ודורות גלותו עם מרחבי האופקים הקוסמופוליטיים האדירים הכרוכים יחד עם קדושת האומה ומסירות הנפש על קיומה ומעמדה. אין סתירה, אין סתירה בין חביב אדם שנברא בצלם ובין חביבים ישראל שנקחו אומנים למקום. אנחנו דואגים לעולם כולו בזה שאנחנו בונים את ארץ ישראל, אנחנו מביאים ברכה לעולם כולו. וכיום הזה, וגם היום, התחלנו אברהם אבינו, משה רבינו, שלמה המלך, נביאים, חכמים, אבל גם היום, שאלו כל אדם פשוט והמוני מישראל, את כל ילד תמים שהתגדל ביהדות ולא בגויות, הוא רואה את עולמו מוסרי, אם אינו מוצא בקרבו, אם כל היותו מובדל ומרוחק מן הגויים, ואם כל תעבו את הגוי עם הגויות שלו, יחסי קורבה פתימים בינו, בין האומה הישראלית, ובין כל בן, עם ולשון. תשאל כל יהודי, הוא יגיד לך שני הדברים. אנחנו עם ישראל, אנחנו עם מיוחד, אנחנו מתעבים כל קלקול שבגויים, אבל אנחנו אחים לכל המין האנושי. תשאל כל ילד, כל אדם, כל, כמעט כל, תמיד יש יוצא דופן, בגלל שבארץ עסוקים במלחמות, אז עלולים לפתח שנאה לערבים. לא, אגרות הרב קוק, גם הרב ציודה, מובאים בכרך שיחות הרב ציודה, ארץ ישראל, פרק אנוכי אשר בקרבך. לא להתבלבל ולהילחם, חייבים להילחם, מצווה, צבא הגנה, אבל זה לא מתוך שנאה, מתוך הגנה. אם הם לא תוקפים אנחנו לא שונאים. לא להתבלבל, וכי בגלות הגויים לא עשו מלחמה נגדנו, לא עשו פוגרומים, לא, לא, לא.
בוודאי. אבל לא פיתחנו שנאה. אנחנו אוהבים את כל המין האנושי. אנחנו אפילו אוהבים את בעלי החיים, את צמחים, אבל נשאיר בצד. כתוב בשולחן ערוך, אסור לגנוב מגויים. ושזה חילול השם. זה גם איסור גזל, וגם חילול השם. כי הגויים אומרים, הקדוש ברוך הוא ישרה שכינתו על גנבים. אז כתוב בצד, איך קוראים לו בצד? בצד ימין, טור ארוך. שוכח שמות. מה? כן. מה? לא, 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 לא. ממש בצד, קטן, קטן. ברגולה. ראיתי אנשים, יהודים, שגנבו מן הגויים, וכל הרכוש שלהם הלך, עונש מהקדוש ברוך הוא. וזהו, כי גנבו מהגויים. אז יש אומרים, מר הגולה, היו גויים טובים. לא כמו היום. איך אתה יודע? אתה מכיר את הגויים שהיו בזמן מר הגולה? אתה מכיר? גזירות תח ותת. רישות שאי אפשר לתאר. שנאצים, מחנות השמדה, לא היו מתביישים. מה אתה מדבר? כמובן, שוב, גוי שתוקף אותנו, הבא לאורגח, השכם ואורגו. אבל לא צריך מזה שנאת כל הגויים. לא. תשאל כל ילד, אז צריך להיזהר בארץ. אחד רצה לתלות שלטים. מוות לערבים. הזדעזעו, הזדעזעו, הרב משטרנברג. מה זה מוות לרב? מוות למחבלים, אבל בסדר? מוות למחבלים. אבל מה זה מוות לרב? אנחנו לא שונאים את הגויים. כמובן, אנחנו מתעבים את הקלקולים שלהם, את הגויות. ברור. אנחנו גם מתאהבים את הגלגולים שיש אצלנו. אז אנחנו לא עם ככל העמים. היד הוא יד, רגל הוא רגל. כל הכבוד לכל אחד. אבל הלב הוא מזרים חיים לכולם. הוא עבר בפני עצמו, עבר מופלא, אבל הוא מזרים חיים לכולם. כן. היום בעולם יש מדינה ערבית שאוהבת אותם, את מדינת ישראל? לא. אז כאילו, אז איך אנחנו אומרים, כאילו, להיות חברים שלהם, סולים אותנו? זה לא שאנחנו חברים. וגזירות תח ותת, אהבו אותנו? האוקראינים? לא. אבל אנחנו לא שונאים אף אחד. אנחנו מתגוננים. לא שונאים. לא אוהבים, אוהבים. ספר שערי קדושה של רבי חיים ויטל. כדי לזכות לרוח הקודש, צריך לאהוב גם את הגויים. טוב, זה לא מדרגה שלנו. רוח הקודש. אבל יש הבדל בין לאהוב ולא לשנוא. שנאה, אהבה, באמצע. אבל פה זה אפילו יותר. יחסי קורבה פנימיים בין האומה הישראלית, בינו ישראל, אבל בין המלשון.
כל הנברא בצלם, כל הגויים כולם. אנחנו לא שונאים אותם. אנחנו דואגים להם. מתפללים עליהם לשבח. עבר החמן. תקיפות. אשכנזים. אחרי גזירות תתנו. מסע הצלב. שוב. זה מי שרע, אבל מי שלא רע, עזוב אותו. יש פה אורות קודם, אימייל. תמיד עשינו חסד. חברון, נתנו צדקה ועזרנו לערבים, וכולו. אורות הקודש, גימל, יוד גימל. מגמת מוסר הקודש. יש מוסר רגיל, מוסר הקודש. המגמה האחרונה בחיים היא הקדושה. שירת ישרים, קדושה. הקדושה היא חטיבה עליונה שאין בה כלום מהחולשה שבמוסר. במוסר, חולשה, אל תעשה זה, כן, תעשה זה, עמודום וכל. התבועה עמוק. הקדושה אינה נלחמת כלל נגד אהבה עצמית. אהבה עצמית. אני אוהב את עצמי. למה לא? בהבטלך כמוך. גם אני חבר שלי. התבואה עמוק במעמקי נפש כל חי, אלא שהיא מעמידה את האדם בצורה עליונה כזאת, שכל מה שיותר יהיה אוהב את עצמו, ככה יתפשט הטוב שבו על הכל, על כל הסביבה, על כל העולם, על כל הוויה. אני אוהב את עצמי נורא. ומה עם אשתך? זה גם אני. והילדים, גם אני. וההורים, גם אני. בשכנים, כן, בעם ישראל, כן, כל המין האנושי, כן, זה גם אני. וגם בעלי חיים, וגם הצמחים, וגם זה. האני מתפשט. אין בתכונה של קיבוץ ציבורי, עם אחר, בשום אופן אפשרות לנטייה של החלשת אהבה עצמית. ואיננה בא כי אם הירוס מוסרי, אם יזדמן, וריקבון פנימי האוכל כל. עם יחליש את אהבה עצמית. העם האנגלי, נגיד, אין מספיק אוכל. והוא מחלק אוכל לצרפתים. תגידו, אתם לא נורמליים? איזה מין התנהגות זו? אם אתם צריכים, העם האנגלי, לפני הכל, לאהוב את העם האנגלי. ולא להחליש, טוב, לא נאהב את עצמנו, לא נחלק אוכל לעצמנו. מה? העם הצרפתי אומר לאנגלים, תנו לנו איזה חלק מאנגליה. בבקשה, לב טוב. מה זה לב טוב? זה ריקבון פנימי, אוכל כל, הירוס מוסרי. כלומר, כל עם הוא נעול באהבה עצמית. אבל כן אי אפשר כלל לדרוש שיהיה בעולם המוסרי. אבל להיות מוסרי זה לעזור לאחרים. אבל החלשת אהבה עצמית זה ריקבון. מלכוד. כולם מלכוד. נכון?
אי אפשר לדרוש מעם שיהיה מוסרי. הוא לא מוסרי. הוא אגואיסטי. כל העמים הם אגואיסטים. ועזב אותם. מה אתה רוצה מהם? שלא יהיה אגואיסט. זה ריקבון אם הוא לא אגואיסט. אבל האמריקאי נתנו נשק לאוקראיני. זה מתוך אגואיזם, מתוך חשבון. האמריקאים רוצים שהשפעתם תשלוט גם על אוקראינה. עוד נותנים להם 150 אלף טילים. זה אינטרסים. אבל מה אתה בא אליהם בטענות? אי אפשר כלל לדרוש שיהיה בעולם עם מוסרי. כי אם עם קדוש, עם קדוש הוא מוסרי. עם קדוש הוא מיטיב לכולם, דואג לכולם. איך? אם עם שכל מה שיגביר את עצמו, כל מה שירומם את ערכו בפנים ובחוץ, כן ירומם ויגביר את האור והטוב בעולם. אתה מחזק מדינת ישראל, אתה מביא ברכה לכל העולם. כל מצווה שאתה עושה, לומד לנתיבות ישראל, אתה מוסיף אור בעולם כולו. זה אוטומטי. אתה מחזק את הלב, אתה מחזק את כל הגוף. אתה מחזק את המוח, אני לומד, מחזק את המוח, מחזק כל הגוף. אגואיסט. אתה אגואיסט, אתה לומד בשביל המוח, ולמה אתה לא מחלק לגוף? כמה שעות אתה לומד? 10 שעות. טוב, 5 שעות למוח, 5 שעות לגוף. לא נכון. ההטבה שאני עושה למוח, זה מביא ברכה לכל הגוף. אוטומטית. אבל אם המוח משובש, אז גם הגוף משובש. אז עם לא יכול להיות מוסרי. ואין לנו טענות. עם קדוש ומוסרי. מה זה מוסרי? דואג לאחרים. כל דבר שאנחנו עושים, מביא ברכה לאחרים. ועזרה לגוי גדול, ונברכו ברכה כל משפחות האדמה. כיתה א', לומד אברהם, פרשת לך לך. הוא לומד את זה מיד. אתה פוגע בערבי, מוות לערבים. הבעיה הראשית שלו היא לא שאתה פוגע בו, אלא אתה פוגע בעם ישראל. אתה פוגע בקדושת עם ישראל. וזה מזיק לכל המין האנושי יותר מהשלט מוות לערבים. אתה מחליש את עם ישראל. מביא נזק בעולם. אם הגויים היו יודעים מה זה עם ישראל, איך אומר חז"ל, מה זה בית המקדש, הזכרנו בית המקדש, היו בונים לנו בית מקדש מזהב. הם לא מבינים. יש, הם מבינים. חסידי אומות העולם. אחד סיפר, הוא נסע בניו יורק, מונית, נהג, קושי. יש קושי שואל אותו, מאיפה אתה בא? From Jerusalem. עוצר את הרכב, יוצא החוצה, מרים ידיים לשמיים. Jerusalem, Jerusalem. כל הטור מצפטף, הוא לא אכפת לו, הוא בטרנס. ג'רוזלם, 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 טוט, טוט, לא ג'רוזלם. טוב, נוסע, מגיע,
אומר הבן אדם, כמה זה עולה? I should take money from a holy man of Jerusalem? אני אקח כסף מאדם קדוש מירושלים? סירב. וכשהוא קם, הקושי הלך אחורה, נשק את הכיסא, הוא ישב, הוא מבין, הקושי הזה, מה זה ירושלים? איזה ברכה זה הביא לעולם. לא זוכר מי סיפר לי את זה. לא משנה, העיקר זה הסיפור. סיפור אמיתי. A holy man of Joseph. אחד holy man, שתיים, שישה מלא. Holy man הם פה, from Joseph. אבל הם לא מבינים. הרבה דברים הם לא מבינים. אז גם זה הם לא מבינים. ונמצא, אם כן מה אמרנו, כל מה שירומם את ערכו בפנים ובחוץ, בפנים, בתוך הנשמה, בחוץ, במעשים, כן ירומם ויגביר את האור והטוב שבעולם. ונמצא שתמצית הטוב שבמוסר, היא כבר, כלולה היא כבר בקדושה, מסורה יותר מפוארה, יפה ומענגת. אתה לא צריך לחלק אוכל לגויים. אמנם מחלקים להם וזה, זה פוליטיקה. תראו איזה דברים עצומים כותב פה הרב קוק. רבי קוק, a holy man from Jerusalem. יחסי קורבה פנימיים בינו, בינו, כל דבר בצלם, כל דבר. יחסים הנעוצים ביהודים הלאומיים המשכיים לכל גווניהם. לאומיות משכית. כל זה כתוב בסגנון שגם חילוני יבין. חילוני משכיל. חילוני רציני. אדם שואל, איך אני מסביר לחילוני ש? הנה, המאמר הקודם והמאמר הזה. מאמרים יסודיים מאוד. מסכמים את כל הספר. אז מה קראנו? המשיחי. מה זה המגמה המשיחית? זה מדע מוחלט, אמיתי, בדוק, ניתן להוכחות שבסוף יהיה עולם טוב. בסוף גר זאב עם כבש. בסוף חיטטו חרבות המתים. זה בטוח. א', זה בטוח. ב', אנחנו עובדים על זה. צריך לדעת איך עומדים על זה? את יודעת מה עושה? הקדושה. כמו כל בחור בתיכון, ומיוחד כל בחורה, מה אני יכולה לעשות כדי לקדם ביד המשיח? דאגה כללית. כל מצווה. זה מקדם ביית המשיח. ביית המשיח, כל העולם יאהבו אחד את השני. יכול להיות שבתחילת ימות המשיח, אומר רמב״ם, הלכות מלאכים, פרק י"א, המשיח צריך להילחם מלחמות קשות מאוד, המתוארות בישעיהו בסוף, ואבוס עמים באפי, וארמסם בחמתי, ויז לארץ נצחם, מדוע אדום ללבושך ובגדיך כדורך בגת? יכול להיות, אבל האידאל הוא מכרחתו חרבותם לעתים.
כדי להגיע לחיתות וחרבותם לעתים, צריך מלחמה. הכיצד? איך אתה רוצה שהגויים לא יעשו מלחמה? אתה תכתוב חוברת, אני אכתוב חוברת על השלום, ותתרגמו לרוסית, ותשלחו לרוסיה. חלום בהקיץ. או אני אלך לשם בעצמי, בשבת, שלושה ישעיהו. ושעוד ישעיהו שהוא בעד, תן לחיות לחיות. ארבע ישעיהו. הגיעו לאחד עשרה ישעיהויים. הם לא מבינים שאדם יכול להיות גם וגם וגם. שאלתי את ישעיהו, מה? מי ייתן כל עם השם ישעיהו? הוא לא נעלב. אז הייעוד הלאומי משיחי הוא מביא, הוא כלל אנושי. 70 פרי החג על כל העולם. בית שמאי מוסיף ופוחת. למה? פוחת והולך. 70 אומות, 60, 50, עם אחד, כל המין האנושי. לאומיותנו היא לאומיות קוסמופוליטית, עולמית. קוסמוס זה עולם, ומתאחדות הן הלאומיות והקוסמופוליטיות בעם הגדול, כי התאחד באדם הגדול הקרות המקבילות עם אשר למעלה מכל גבולים. מה זה הכרות מקבילות? מתמטיקה, פיזיקה, מדע, מדעי הרוח, מדע. אבל יש הכרות בלתי מקבילות. דעת את השם, דביקות אלוקית, וכו'. לכאורה, זה נראה סתירה. סתירה בין הדעת, השכל, הרציונליזם, לבין אמונות עליונות, איך הם קוראים לזה? מיסטיות. אתה קרוע? לא. לא קרוע. לא אני. ולא אצל אדם גדול. אין סתירה. הוא סופר רציונליסט. הוא סופר מיסטי עליון. אותו בן אדם. אותו בן אדם מבין שיש גבול, יש מעל הגבול. קיצוניות לומר אין. אין למעלה מן הגבול. אין, אין. יש מטריאליזם, יש עולם. אתה רואה אלוהים? לא, אין. קיצוניות הפוכה. אין עולם. רק האלוהים. אני צמא, האלוהים מביא לי מים. וחשבתי, החבר הביא מהברז, האל, בטלן, עצלן, לא עובד, לא הולך למלחמה, לא חושב, עסוק בסגולות. צריך להיות רציונלי. מה? אני רוצה להתרתן, כן. בן כמה אתה? 28, כן. ומה אתה עושה בשביל זה? מחכה שהשם יביא. אתה צריך להתאמץ. השם יביא. הוא לא מבין שאתה חי בעולם מוגבל. הבוקר אחד. מה הסגולה הכי טובה לשידוך?
זאת אומרת, הוא מודה שהוא לא מחפש דרך רציונלית אלא סגולה. תפילה ותשובה וצדקה, זה הסגולה הכי טובה. הנימוק העצלני של התיאולוגיה הפטליסטית. פטליזם הכוונה הכל קבוע מראש, תיאולוגיה הכוונה מדע השם. הנימוק העצלני, המוסלמים רובם הכל מכתוב בשמיים, הכל מן אללה, אז למה להתאמץ? בטלנים, נס שהם בטלנים. יושבים פה מיליון ערבים, מיליונים, לא מצליחים לעשות נגדנו הדבר הכי קטן, וזה חצי גרוש טרור, פחות מכל טרוריסט בכל מדינות העולם. זה בזכות שהם עצלנים, הכל מן אללה. אתה לא מבין שצריך להיות גם רציונליסט, גם חרוץ, גם עובד, גם לוקח אחריות, וגם מלא דביקות אלוקית ואמונה אלוקית שהכל מן הקדוש ברוך הוא. אבל זה סותר. אם הכל מהקדוש ברוך הוא, אז זה לא אני. תלוי, אומר הרמב״ם, בספר התניא, הודו המקובלים לרמב״ם, לפני הצמצום ואחרי הצמצום. בעולם שולט הצמצום, המגבלה, חוק הכבידה. כבד לי, עשה לי מהמכולת. אפשר לבטל לחוק הכבידה, בבקשה? חוק הכבידה, יש חוקים. אני לא רוצה להדליק נרות חנוכה. במקום להדליק נרות חנוכה, אני אלמד מה עושו. לא. בעולם שלנו הכל מוגבל, מוגדר, מדויק. יש העולם העליון, מעל כל הגבלה. אדון עולם אשר מה, לילה לילה מכל בכלל שירתה. יש קשר בין העולמות. איך הקשר הזה, מלפני הצמצום, אחר הצמצום, ודאי, זו סוגיה ארוכה. אתה יכול לא... גאולת ישראל, אנחנו עושים או השם עושה? אם השם עושה, שב בגלות ואל תעשה כלום. לא, לא השם עושה, אנחנו עושים. הולכים, בונים, לוחמים. ואתה לא מאמין בשם? כופר. לא, אין סתירה. אנחנו עושים, והשם עושה. אתה מוכן לפרט? כן. ספר אורות. מסביע. איך השם פועל? על ידינו ומתוכן. אין סתירה. זה נושא עמוק. אז אם אדם הוא אסלן, בטלן, לא הולך לעבוד, הוא ממית אסון על המשפחה. אבל אם עם ישראל הוא אסלן, בטלן, ולא עושה שום דבר בשביל שיבת ציון, זה ממית אסון על כל עם ישראל. זה כבר לא בעיה פרטית שלו. אז תקועים בגלות. אז יש פוגרומים, אז יש שואה, אז יש התבוללות. זה לא... אבל אתה מאמין שהשם עושה? כן, אני ודאי. הוא לא יודע לחבר את העולמות. מעל ההגבלה, אדון עולם, אשר מלאך, בטרם כל יציר נברא, ונעשה בחפצו כל, אז זה מלך שנקרא. מעל הכל, מתגלה בכל, כל, כל מה שיש לך. איך התפתחו המינים? אומר המדע, תורת ההתפתחות. לא, כופר. תקפו את דרווין, הנוצרים. כופר.
האל עשה. והאל לא יכול לעשות דרך תורת ההתפתחות? תורת ההתפתחות, האבולוציה, היא לא של האל. היא של מי? היא שלו. אל תכתיב לקדוש ברוך הוא איך הוא עושה. רב חרלאפ הגיעת לרב קוק והדרים. אמרתי שאנחנו עמלים גאולה דרך הטבע ולא גאולה ניסית. יפה מאוד, טוב מאוד, אבל הפסדנו. כי מי שמאמין בגאולה טבעית, השם עוזר לגאולה טבעית. מי שמאמין בגאולה ניסית, השם עושה לו גאולה ניסית. אבל השם לא יעשה גאולה ניסית למי שמאמין גאולה טבעית. אז זה טוב מאוד שיש גאולה טבעית, אבל הפסדנו גאולה ניסית. אחר כך הוא כותב הרב חרלאפ, אבל ראיתי שהרב לא אומר ככה. טעיתי. עונה לו הרב קוק באיגרת, באיגרון. ייזהר כבודו, מה שהוא אומר. אחרת הוא יגיד להיות מקצץ בנטיות. מקצץ במה שהשם מצליח, מצמיח בעולם. קצץ בנטיות. כופר בעיקר, קצץ בנטיות. ידע כבודו. שהתחלת זה לא חולשה אלוקית. התחלת את גאולה קצה מגאולה, לא, הוא חלש, הוא לא מצליח לעשות לבד, הוא צריך חלוצים. זה גבורה שבגבורות. אז אפילו גאון הגאונים כמו הרב חרלאפ, הנושא היה פחות ברור אצלו מאשר אצל הרב קוק. זה אותו דבר. השם בונה מדינה על ידינו, השם נותן לך פרנסה על ידי המלכה, השם מחזיר אותך בתשובה על ידי שאתה שב בתשובה, השם עושה התפתחות המינים, אבולוציה, השם מקים גאולה על ידך. אז יש אחד כופר בניסים, רע מאוד, ואחד כופר בטבע. כופר שהטבע שייך לקדוש ברוך הוא. אמר חכם בלונדון, רבי דוד נטו, בעל ספר כוזרי שני, נגד הקראים. האלוהים הוא הטבע. רעש עזום, זה כפירה, זה שפינוזה. הוא ענה, זה בספר שלו. אתם לא אומרים מה שברוך מוריד הגשם? אתם רואים? תשובת חכם צבי, שאלו אותו. הוא עונה, מה אתם רוצים ממנו? הוא ענה לכם. אתם לא אומרים מה שברוך מוריד הגשם? זה לא שהקדוש ברוך הוא בקשה מים לשדה? מים! לא, משיב רוח, מוריד גשם, בלי רוח אין גשם. הרוח מביא את העננים. זה אותה שאלה, כן. למה אנשים כל כך מסתפקים בעניין של ההתפתחות שזה כביכול סותר את האמונה? כי או שהשם ברא את המינים, את הדגים, את הפילים, איזה, או שזה טבעי. אז אם זה טבעי, זה מגרש את האלוהים. אין אלוהים בזה. לא נכון. המהלך הטבעי הוא מהאלוהים. אלוהים שזה מתפתח לאט לאט. אלוהים שפועל לאט דרך הטבע. הוא גם יכול לפעול דרך נס. עיין חוברת שלי, מרן הרב קוק
באבולוציה. 11 ציטוטים של הרב קוק, פרקים, אחד מהרב ציודה, ועוד איזה 6-8 מגדולי ישראל אחרים. כי שר החינוך הדתי אמר ששנה הבאה ילמדו בבתי ספר ממלכתיים דתיים תורת האבולוציה. אמרתי, או, יפה מאוד. אני מהר עושה חוברת. אבל התחלף משר החינוך. הכל המאמץ ירד לתימיון. לא. נשארה חוברת שהיא שווה יותר משר החינוך. איך אתה מדבר עליו? הרב קוק לא שווה יותר משר החינוך, הוא פחות מהרב קוק. או, לומר עליו שהוא פחות מהרב קוק? זה שבח עליון. נראה על מי פה יגידו, אתה פחות מהרב קוק. טוב, עד כאן, בעזרת השם. אבל זה נכון להגיד שבעצם הקדוש ברוך הוא רצה שככה תקום מדינת ישראל? בוודאי ככה הוא רצה. אם היה רוצה אחרת, היה עושה אחרת. ככה הוא רוצה. למה ככה הוא רוצה? זה כבר חשבון עמוק. ואם הקדוש ברוך הוא היה רוצה